נאור כהן. היי מאור, מה קורה? בסדר, מה שלומך? מעולה, ספר לי קצת איך היה עם ההתמודדות. היה מאוד מרגש. רק לראות אותן מתרגשות כל כך זה מרגש. אולי יש מישהי שרוצה עכשיו כבר ללכת ולתחסוך לנו את ה... מיוחד לראות שכל אחת יש לה ראש משלה, סטייל משלה, פחדים משלה, אהבות משלה. וזה מאוד מעניין להתחיל לחפש באמת איפה הפנינה אצל כל אחת. הרבה מניירות. מניריזם. איפוק משהו. איך אתה מגדיר אותו ככה בתור שופט? רגיש, קשוח. היי, פורטיס הוא יחיד במינו, הוא לא דומה לשום דבר. הבנות זכו שהם כזה מדריך, כי מעבר ללמד אותה מוזיקה, הוא ילמד אותם ליהנות מהמקצוע הזה. האישיות שלו והמוזיקה שלו זה דבר אחד. אוקיי, פורטיס, מה אתה הולך לעשות עכשיו? אני בבלגן. לך היה קשה לייעץ לו? לעזור לו לשפוט? האמת היא שמאוד פחדתי מזה בהתחלה. ברגע שבאמת אתה מתרכז ובן אדם שר מולך נקי, נטורל, אתה מבין מהר מאוד את כל הניואנסים הקטנים. היי לכל החברים המדהימים שלנו של אקס פקטור ישראל. אם בא לכם לצפות בכיתה וידאו נוספים, ובא לכם. חסר לכם שלא? אז תלחצו ממש כאן. עכשיו. יאללה. עכשיו. תלחצו.